נמשיך את פרק ל"ו ביחזקאל. אמנם בהפטרה של השבת אנחנו נאמר רק חלק מהדברים, לא נאמר את כל הפרק, אבל אני רוצה ללמוד את כל הפרק. אני כנראה בגלל השפעה של ההפטרה חילקתי את הפרק לשלושה דברים. הפרחת השממה ממדבר שממה, שארץ ישראל הייתה שממה בילדותי, כמו שסיפרתי לכם, שממש הדוד שלי מאמריקה היה שלח לנו אוכל, להשלים את האוכל. תפוח עץ לא היה בארץ, היו תפוחים קטנטנים שבסדר של ערבים, או אני עובדתי בשעלבים, בקיבוץ שעלבים, כתבנו, היה שם עץ תפוחים. שלושה תפוחים היו בכל העץ. היה ממש כאן בארץ ישראל שוממת והפכה לגן עדן. זה נקודה אחת שאני שמתי לב וזכיתי גם לראות את הדברים בעיניי. הייתי נסע, כשסללו את הכביש לבאר שבע בירושלים, עד קרוב לבאר שבע נסעתי עם הבן דוד שהיה מוביל את האספלט לעשות את הכביש, לא ראיתי שום דבר ירוק באמצע. כמו שגם כן הוא אמר את זה, מרק טווין, שהיה בארץ לפני 150 שנה לערך, הוא הלך מירושלים עד הר תבור, לא פגש את מה שהיה בדרך. אני זכיתי לראות את השדות והסלעים בירושלים, ועכשיו זה שכונות פאר. ודבר שני, הפזורה, עם ישראל התחיל לחזור לארץ, היום בארץ ישראל יש מספר תושבים, היהודים הגדול ביותר בעולם, ארצות הברית כבר משנית לנו, אנחנו כבר יותר מארצות הברית. דבר שלישי, החזרה בתשובה, אבל לא שמתי לב מספיק, זה בהתחלת הפרק. יש שם קטעים שאנחנו לא רואים אותם בהפטרה. חשוב מאוד שנשים לב לדברים הללו, יש כאן נקודה רביעית. הכבוד של עם ישראל, חילול השם. כשעם ישראל הלך לגולה, אז זה חילול השם כתוב. כתוב פה. ויבואו אל הגויים אשר באו שם ויחללו את שם קודשי ואמור להם עם השם אלה ומארצו יצא וחילול השם. שמו של הקדוש ברוך הוא מושפל, מדוכא, זהו כחילול השם. היום שעם ישראל חוזר לארצו לקידוש השם, זה לא רק מבטל את השקר הנוצרי. השקר הנוצרי שאומר שהיהודים בגלות בגלל שלא רצו לקבל עליהם את הדת הנוצרית, את השקר הזה, חזרנו לארץ, הכנסייה הוותיקנית לא רצתה להכיר בנו, בגלל שזה מפריך את כל היסוד השקר שלהם. אבל אז הם ניסו לתרץ את עצמם לכל מיני פלפולי סרק שירושלים לא בידינו, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו גם את ירושלים העתיקה, תשכ"ז, זה ממש שיבש להם את כל השקר שלהם. לקח להם הרבה זמן איך להתאושש ולמצוא כל מיני דרכים, ועד שבסוף, אחרי הסכם אוסלו, שראו שכאילו יש נסיגה מארץ ישראל, אז הוותיקן הסכים להכיר במדינת ישראל. זאת אומרת, כל מה שארץ ישראל פורחת זה סתירה לדתות הכזב. לכן אני חושב שכאן נקרא כמה דברים שאנחנו נדייק את הדברים הללו. כתוב כך, בהתחלת הפרק, ואתה בן אדם, הנבא על ערי ישראל ואמרת, ערי ישראל שמעו דבר השם. ערי ישראל, אני חושב שבכוונה ערי ישראל, כי הגשם ששוטף את הערים, הורס את האדמה החקלאית, שוטף אותם למטה, לכן יש טרסות, אבל בזמן הגלות הטרסות נהרסו, ערי ישראל היו קרחים מאוד, הקרן קיימת נטעה הרבה אילנות, וארץ ישראל שינתה את פניה. אבל הערים היו ערים קרחים,
קרחים בילדותי, כל ארץ ישראל הייתה קרחת גבעת. לכן אני חושב שהנביא מדבר על ערי ישראל. אמרת ערי ישראל שמעון בר השם. או שערי ישראל זה סמל. אני לא יודע אם פה הכוונה, זה פשוטו להרים כמו שאני רוצה להסביר את הנושא של הרים. פה על הנושא של, של מה שכאן כתוב. אתם הרי ישראל שימות בר השם, כה אמר השם אלוקים, יען אמר האויב אליכם מאח, ובמות עולם למורשה התעלם. זה דיברנו כבר אתמול, שאפילו המנדט כאן, היה בגידה של, של אנגליה, היא רצתה לשמור את זה לעצמה. וגם כן היא... במות מורשת עלינו. לכן ינבא, ואמרת, כה אמר השם אלוקים, יען ויען, שמות ושרוף אתכם מסביב להיותכם מורשה לשירית הגויים. ותעלו על שפת לשון ודיבת עם. עד היום. אנחנו נמצאים במרכז ההתעניינות העולמית בעולם. התקשורת העולמית כמעט לא יבוא יום שלא יזכיר את ישראל, ובעיקר לביקורת. דיבת עם, רש"י כאן מסביר, מה זה דיבת עם? ושנאה, מתוך שנאה ידברו עלינו דברים לא יפים, ישפילו אותנו. אבל לאט לאט זה משתנה. לכן, הרי ישראל שימו דבר השם אלוקים. כה אמר השם אלוקים להרים ולגבעות, להפיקים ולגאיות ולחרבות השוממות ולהרים הנזבות אשר היו לבז וללעג לשארית הגויים אשר מסביב. לבז וללעג. בזזו, גם בזזו וגם ביזו. השאלה היא כאן את המילה לבז, אם זה הכוונה בלשון ביזה, ששללו את כל מה שהיה בארץ, או לבז, הכוונה מלשון בוז. וללעג, יותר נראה כאן בגלל ההמשך, לבז וללעג, בוז וללעג, לשירית הגויים אשר מסביב. כשההורים שלנו באו מחוץ לארץ לפני 80 שנה לערך, קרוב ל-80 שנה כבר, בכו עליהם, איך הם הולכים לפלסטינה למדבר. אני זכיתי להיות במקום שההוריי הגיעו לשם, אבי היה גר בפרסבורג, בסלובקיה, עיר הבירה, הייתי שם. זה היה מעידים אותי כמה זה נכשל ומפגר לעומת ארץ ישראל, כמה זה אחורני. לכן אני חושב שזה הפירוש שהכבוד לעם ישראל חשוב מאוד. מה כתוב פה? לחרבות השוממות ולערים הנזבות אשר היו לבז וללעג לשארית הגויים אשר מסביב. מה יהיה? לכן כה אמר השם אלוקים, אם לא באש קנאתי דיברתי על שארית הגויים ועל אדום כולה שנתנו את ארצי להם למורשה בשמחת כל לבב בשעת נפש למען מגרשה לבז. לגרש אותם. לבז, לבזוז אותם. לכן, הנה ועל אדמת ישראל, ואמרת להרים ולגבעות ולהפיקים ולגאיות. ואמר השם אלוקים, הנני בקנאתי ובחמתי דיברתי, יען כלימת גויים נשאתם. עוד פעם, הנושא הזה של בושה. לכן כה אמר השם אלוקים, אני נשאתי את ידיי, אם לא הגויים אשר לכם מסביב, והם הכלימתם נשאו. עכשיו, באמת, כשמשווים את ההתפתחות של ארץ ישראל ב-70 שנה האחרונות, אז הרי ניסי ניסים איך שארץ ישראל התפתחה משממה לגן עדן, לארץ מאוד מפותחת, מובילה בהרבה דברים בעולם. הכבוד של עם ישראל עלה. חשוב לדעת, כמו שאמר הגאון מווילנה, הגאון מווילנה אמר יסוד מעניין שאנחנו
מתעלמים קצת מזה. רב לוין אמר שהרבנים צריכים גם לדעת מדע כללית. למה? כי הגוי לא מבין את התורה. הוא לא יודע להעריך את גדלות התורה. אבל אם הוא יראה שהרב יודע גם כן את המדע, כתוב, טוב שומע, טוב לשמוע גרת חכם מזעקת כסיל, משהו כזה כתוב שם. לא, זאת אומרת, לא זוכר את הלשון המדויק במשלי, כתוב שטוב לשמוע גרת חכם מי שומע שיר כסילים, שיר כסילים. אומר ככה, טוב לשמוע גרת חכם מאחד שיודע גם מה שהכסיל יודע. ולכן אומר הגאון מילה, האם הגויים יראו את הגדלות של עם ישראל בעיבדה, הם יבינו שיש חשיבות גדולה לתורה. ואכן אנחנו עדים היום בקוריאה, לומדים את התלמוד כי הם רואים את הגדלות של עם ישראל במדעים, אז הם מבינים שיש כאן מתנת אלוקים לנו, ואז הם מנסים להבין את התורה. אותו דבר שאמרתי שעכשיו יש בסין גם כן שאוכלים כשר, רוצים לאכול כשר, למה הם רוצים להיות כמו היהודים? מי יעזר לנו להשפיע על הגויים? ההצלחות של מדינת ישראל בכלכלה, בטכנולוגיה, במדעים, וזה חשוב מאוד שנדע. לכן אני חושב, זה רמז בדבר, אנחנו סופרים לקראת חג השבועות. איך אנחנו סופרים לקראת חג השבועות? מתכוננים למתן תורה. אנחנו אומרים, היום יום ראשון לעומר, שניים לעומר, משמע צריך להזכיר את העומר. אם אין קמח, אין תורה. זאת אומרת, אם אדם מבין שתורה, כמו שהמשך של המשנה, אם אין תורה, אין קמח, אם הוא מבין שהתורה עוזרת גם לקמח, אז האדם הפשוט שלא מבין כלום, מתחיל להתעניין יותר בתורה. לכן אני חושב פה, זה מה שקרה בימינו, שארץ ישראל התפתחה בצורה פנטסטית, כמו שכאן כתוב בפסוק ה', ואתם הרי ישראל ערפיכם תיתנו, ופריכם תיסעו על עמי ישראל כקרבו לבוא, אומרים חז"ל, אין לך קץ מגולה מזה, כשארץ ישראל תיתן פרייה בעין יפה. כשארץ ישראל היום נותנת פירות בעין יפה, בשנה שעברה, חבר פרלמנט רוסי עמד מול הטלוויזיה במוסקבה, עם צנון ביד, והצביע על הצנון ואמר, ראו מה שישראל הקטנה עושה, זה הצנון קנו הרוסים מישראל, מה שישראל הקטנה עושה, לעומת רוסיה הגדולה, שהיא צריכה לקנות מישראל הקטנה את הירקות הללו. יש הרבה דברים של ייצור שעם ישראל מובילים ביין עכשיו, היין היה של ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו יין משובח, שזה מוביל בעולם, כל מיני דברים, תמרים, גם כן ישראל מייצאת הרבה מאוד תמרים לעולם. אנחנו רואים את הברכה על כל צעד ושעה. כל זה נועד בשביל דבר אחד, לגדל את כבודו של עם ישראל בעולם, כדי שככה יושפעו ממנו, הרי התפקיד שלנו זה ללמד את העולם. אנחנו קרויים בשפי הגויים ישראל, ולא ישראל. זה גם כן, אנחנו חוזרים ומשננים את זה לעצמנו כל הזמן. הגוי קורא לנו ישראל, ולא ישראל. למה ישראל? מלשון זריעה, כמו שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא זרע אותנו בעוקר ובגויים, בגולה, לא הגלה ישראל את הקדוש ברוך הוא את ישראל, אלא כדי שכמו שאדם שזורע שיער כדי לקצור כמה קורים, ככה הקדוש ברוך הוא פיזר אותנו בעולם כדי שיתווספו גרים. אינני יודע אם הכוונה גרי אמת, יותר נראה לי שהכוונה גרי תושב, שבני נוח שיהיו, שהעולם יושפע מאיתנו. ולכן אני רוצה גם עוד קטע לדבר. מה הוא אומר? הרביתי עליכם, מה מבטיח לנו? הרביתי עליכם אדם, כל בית ישראל. גם בחקלאות, פריחה, כי הנני עליכם פניתי עליכם, ונאבדתם ונזרעתם.
יהיה כאן חקלאות. הרביתי עליכם אדם בארץ ישראל, היום יש יותר יהודים אולי מה שהיה ואפילו בבית שני. ככה לפי החוקרים הם מסורים שבבית שני היה 4 מיליון יהודים פה בארץ, היום אנחנו כבר עברנו את המספר הזה ומתקרבים ל6 מיליון. הרביתי עליכם אדם, כל בית ישראל כולה, ונשור הערים והחרבות תיבננה. ברוך השם, כל הזמן בנייה, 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 בלי הפסק. כשאני הולך בחוצות ירושלים, אני כל הזמן נהנה לראות איפה שאני הולך. מנופים, חומרי בנייה, כל הזמן בונים, בונים, בונים. מרחיבים, בונים כל הזמן. הורסים אפילו בתים חדשים כדי לבנות בניינים הרבה יותר גדולים, הרבה יותר גבוהים. כמו שחז"ל מבטיחים לנו שירושלים תהיה גבוהה מאוד. כל הזמן הבניינים הולכים ומתגבים, בניינים יותר גבוהות. בניינים יותר גבוהים כל הזמן. אשר בערים החרבות תיבננה, והרביתי עליכם אדם ובהמה, ורבו ופרעו, והושבתי אתם כקדמותיכם, ותיבותי מרשותיכם. עוד יהיה יותר טוב ממה שהיה בהתחלה, ואכן הארץ מיושבת, ירושלים לפחות, היא גדולה במידה כזאת, שאף פעם לא הייתה כל כך גדולה, היא יותר גדולה אפילו מפריז. בשעה שתמיד עם ישראל ברוסיה היה תמיד מנסה להבין את החורבן של ירושלים. כל עיר על תילה בנויה, וירושלים מושפלת על שעות תחתיה. אז שוב משווים את פריז לירושלים. היום אנחנו יכולים לומר, כמו שאמר יהודי מפריז, שמכר את הדירה שלו, חשב לקנות דירה בירושלים, ולא הצליח, אמר כן. פריז היא בירה של צרפת, אבל ירושלים היא בירה של העולם. הנשור הערים והחורבות תיבננה. הרביתי עליכם אדם, והלכתי עליכם אדם, את עמי ישראל וירשו, והיית להם לנחלה ולא תוסיף עוד השקם. כה אמר השם אלוקים, יען אומרים לכם אוכל את הדם, את את, ומשקל את גובייך היית, אכל אדם לא תאכל עוד, וגובייך לא תשקלי עוד ממשל. ולהשמיע לאחרות כמעט הגויים, חפת המילות יסויות, וגובייך לא תשקלי עוד ממשל. זה גם כן חלק מההפטרה. זאת אומרת, בארץ ישראל היה כאן ממש מחלות נוראות. זה היה גם חסד של הקדוש ברוך הוא שזה גרם, שפה נשארה הארץ ריקה. היה פה מלאריה, גם הצפיפות, היה המון מחלות. מה שכתוב פה משקל את הדם, כאילו בארץ ישראל החיים הם מסוכנים. משקלת, אוכלת הדם, משקלת את הגבי גבייר. זאת אומרת, לא, היום ברוך השם ארץ ישראל מהארצות המפותחות גם בתוחלת החיים. בארץ ישראל החיים הרבה יותר ארוכים מהרבה ארצות. עכשיו נקרא גם את ה... זה מה שאומר, לא אשמיע עלייך עוד כמעט הגויים וחפת המילות יסויות, ובייך ותרשי להיות יום השם. היהודים שבאו לכאן היו צריכים באמת במסירות נפש, כמו שכתוב שארץ ישראל נקנית. הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את ארץ ישראל, 3 דברים, מתנות טובות נתן לנו, אלא בייסורים, הכוונה במסירות נפש, קנינו את ארץ ישראל במסירות נפש. החלוצים שבאו לכאן היו צריכים לייבש ביצות, להפריח שממות, וברוך השם, אנחנו זוכים את זה מה שכתוב פה. לא אשמיע עלייך עוד כמעט הגויים חפת המילות יסויות, וגובייך לא תרשי להיות יום השם. יהודי שהיה גם בחוץ לארץ לפני לא הרבה שנים מאחורנית, סיפר שהוא היה בהונגריה, השקל שם היה כל כך חביב בעיני אנשי המקום, יותר עולה מאשר דולרים, מה שפעם כשבמזרח אירופה היו מביאים דולר, זה היה דבר נקרא מציאה גדולה לאנשים. כלומר השקל,
מחליף את המקום של הדולר, או לפחות דומה לו. בשעה שלא מזמן, לפני 30 שנה, הכסף הישראלי בכלל לא היה מוכר ככסף. היום זה כבר אחד מהמטבעות הבינלאומיות כאן, כן, כמו הדולר והסטרלינג, הפרנק, היין. זה לא אשמיע עלייך את קלימת הבאים, אבל מה העיקר? עכשיו אנחנו נדבר על העיקר. ויהי דבר השם אליי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, ויטמאו אותם כדרכם וחלילתם, כטומאת הנידה הייתה דרכם לפניי. טומאת הנידה, מה זה טומאת הנידה דווקא? המשל הזה של טומאת הנידה. זו טומאה שיש לה זמן, וזה חולף, ואחר כך אפשר להתאר. לא נתארים מיידית. צריך לעבור זמן. טומאת הנידה שבעה ימים מטמאה, אבל לאחר מכן היא ניטרת, איך שתובד. זה אומר, ואשפוך חמתי עליהם על אדם אשר שפכו על הארץ בגלליהם טימאה. ואפיץ אותם בגויים ויזהרו בארצות, כדרכם וכחלילתם שפטתי. מדוע בגלות לעולם? כי חטאנו. טימאנו את הארץ, כתוב, וטמאו אותה. טימאנו את הארץ, הארץ נקייה. הארץ נקייה, מה פירוש הארץ נקייה? כן, תכונת הארץ היא, הארץ היא קדושה. כיוון שהארץ היא קדושה יותר ממקומות אחרים, היא רגישה לחטא. כמו שאנחנו רואים כמה דברים אנחנו יכולים לציין. צדיקים, כתוב שהמים ראו את רבקה, עלו לקראתה. יעקב אבינו רוצה לחזור לארץ ישראל, קפצה לו הארץ. יעקב שם את מראשותיו אבנים, הם באים מריבות זו וזו, על היניח צדיק את ראשו, וגם להפך. כאשר קין רצח, אומרים חז"ל, בכל מקום שהוא היה דורך הארץ, הייתה זורקת אותו, לא סבלה אותו. כמו שאנחנו אומרים, חי ישבה בדד העיר רבותיה, וגם הפוך, והעיר שושן צהלה ושמחה. אף על פי שהכוונה הפשוטה היא אנשי שושן. חי ישבה העיר, הכוונה אנשי העיר, חי ישבה בדד, אבל הפסוק גם מדגיש דרכי ציון אבלות. המקום גם מרגיש, יש מציאות רוחנית והיא מורגשת לטוב או לרע. אם זה לרע כמו קין, האדמה יורקת אותו ולא סובלת אותו. ככה ארץ ישראל לא סובלת את החוטים, כי הקדושה היא יותר רגישה, כמו שחזרתם לזה, פרטורים של מלך. אז זה אומר, ויטמאו אותה, אז ואפיץ אותם בגויים באזור בארצות, כדרכם וכדרכם שפטתי. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, ואמור להם עם השם, מאלה מארצו יצאו. כשבאנו לחוץ לארץ זה יחילו לשם. אני זוכר בשואה, היה סיפור כזה, אחד התליינים הגרמנים הארורים, שאל רב, האם גם אתה, כשאתה נמצא במחנות ההשמדה, גם אז אתה אומר שאתם עם הנבחר? אמר לו הרב, על אחת כמה וכמה, אני לא התליין, אתה התליין, אתם מתנהגים כחיות טרף, אנחנו הנפגעים, אנחנו לא פוגעים, אנחנו המרוממים. אלוקים מבקש את הנרדף, זה כי זה המעלה הגדולה של האדם שלא רודף אחר. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, יחללו את שם קודשי, ואמר להם עם השם אלה מארצו יצאו. מה שהיה בשואה,
שכולם זלזלו בנו, היינו כעפר בכל מקום. ואחמול על שם קודשי אשר חילו בית ישראל בגויים אשר באו שם. הרי משה רבינו ביקש, למה יאמרו הגויים, כי ברא הוציאם, להרוג אותם בערים, אכל אותם על פני האדמה. זה חילול השם. לכן הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא ימחל לנו על החטאים. אז פה הוא אומר גם כן הפסוק, ויחמול על שם קודשי אשר חילו בני ישראל, כי המטרה של כל אשר כתוב ככה, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא לעבודה שלמה, הכל נקרא בשמי לימודי צורתי וסיפי וברתי. ויחמול על השם קודשי אשר חילו בו, זו המטרה של אדם לקדש שם שמיים. וממילא אם פה נוצר חילול השם, אז יש פה מטרה הפוכה למטרה של הבריאה. לכן ויחמול על השם קודשי אשר חילו בני ישראל ובני מה שברא שם, לכן אמור לבית ישראל. כה אמר השם אלוקים, לא למענכם אני עושה בית ישראל. זה מה שחז"ל אומרים, לא זכו, גם כן תבוא גאולה. זה באותו בחינה מה שכתוב פה. אם זוכים, אז יש את העניין הזה של אחישנה. אם לא, אז יש בעיטה. למה? למה יהיה גאולה בעיטה? הרי לא זכו. לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי בשם קודשי אשר חיללתם אותי ושבאתם שמה. וקידשתי את שמי הגדול המפולל בגויים אשר חיללתם בתוכם, וידוע גויים כי אני השם. נאום השם אלוקים, מקדשים בכם עיניהם. הרבה גויים שרואים את ההתפתחות הנפלאה הזאת של ארץ ישראל על ידי היהודים, זה מקדש שם שמיים, והם אומרים, הנה זה עם התנ"ך, עם של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר כאן, קידשתי את שמי הגדול, המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם, בזה שהיינו בגלות מושפלים, חיללנו גם את כבודו של הקדוש ברוך הוא. וידוע גויים כי אני השם, ומה שהם מרקים מקדשים לכם עיניהם. ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם על עבדכם. וזרקתי עליכם מים טהורים, ותרתם מכל תרומותיכם, כל גדוליכם אתאר אתכם. גם זה חשוב מאוד. החזרה בתשובה הביאה הרבה מאוד אנשי דת גויים למחשבה המחודשת. היו אצלי הרבה תיאולוגים גרמנים שהם עשו חשבון נפש על הדת שלהם. הם רצו, בגלל שאני לימדתי אותם, אשר במצוד נוח, הם רצו שהכנסייה שלהם תאמץ את הנושא של אשר במצוד נוח. רק ראשי הכנסייה לא הסכימו, אבל התלמידים של הכנסייה שהיו אצלי, הם ראו את הנקודה הזאת, שיש אצלנו חזרה בתשובה חזקה מאוד. הם הבינו את העניין הזה, שזה מראה שהדת היהודית זה הדת האמיתית, כמו שכתוב פה. זרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל תומותיכם ומכל גדוליכם אתאר אתכם, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם. ואסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר ואת רוחי אתן בקרבכם. ועשיתי את השם וחוקי תלכו ומשפטי תשמרו ועשיתם. היום יש לעומת מה שהייתי ילד, אז ארתור רופין כתב, עם ישראל נמצא בסכנת כליה. הוא אמר, לא בסכנה חיצונית, כי אז עוד לא ידע את העונש האלוקי של השואה. דיבר על סכנת כליה, כי בורחים מן היהדות, היה מצב חמור מאוד, היה חילול השם נוראי. השואה וחזרה לארץ ישראל הייתה למעשה חזרה בתשובה. השואה אמנם מימיקה את החילול השם הגדול, אבל כשחזרנו לארץ, כתוב פה, וישבתם בארץ אשר נתתי לאבותיכם, והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם אלוקים. רשעתי אתכם מכל תומותיכם, וקראתי לדגן, ליבדתי אותו וליתן רע. ברגע שיש חזרה בתשובה, יש גם ברכה, כמו שאנחנו כל הזמן מדברים. שמאז שהתחילו הישיבות בארץ ישראל להתרבות, הברכה הכלכלית של המדינה בולטת מאוד. שתי תאריכים קבענו,
אחד זה היה מלחמת ששת הימים, כי אז התחילה ישיבות של אנשי חוץ לארץ, של בעלי תשובה. ומיני אז התחילה הכלכלה להתפתח, ואחר כך כשהשלטון עבר אל הימין, ראש הממשלה דאז רצה לתת תקציב לישיבות כמו לאוניברסיטה, או יותר קרוב שח לא רצה לקבל את זה כדי לא להיות תלוי במדינה. גם כן מאז הביאה תנופה חדשה. ואפילו ציינו את ממצאי הגז שעם ישראל מצא מול חופי הארץ, ממצא גז. ציינו את השמות של שמזה אפשר לראות השגחה פרטית. התמר והלוויתן. התמר אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא ידע אותנו לבבל כדי שנאכל תמרים לגמר הרבה תורה. ועל הלוויתן אומר גם מבין למה התפקיד של לוויתן, מה הסמליות שבדבר, התפשטות החוכמה לעתיד לבוא. זאת אומרת, על ידי התורה אנחנו נהיה רואים שהתורה תתפשט על ידינו, ולכן יש את הברכה שניתנה לארץ. גם הגז הזה שמבחינה כלכלית למדינה זה יכול להיות עניין משמעותי מאוד. זה משהו מכאן. לא שאלתי אתכם מכל תומותיכם, אז וקראתי לדגן והרבאתי אותו, ולא אתן לכם רעה. והרבאתי את פרי העץ בתנועת השדה, למען אשר לא תיקחו עוד חרפת רעב בגויים. שאנחנו יכולים לסייע, וזה מה שקרה השנה, שני דברים מעניינים, מאוד מעניינים. מיט רומני, שרצה להתמודד על הנשיאות בארצות הברית ונכשל, והיה צריך לגייס כספים לתעמולת הבחירות שלו. אחד הפעמים שהוא גייס כספים זה היה פה בארץ. גם פה בארץ אפשר, אמריקה יכולה לגייס פה כספים. דבר שני, סופת סנדי, שעשה הרבה בתים של יהודים חרדים באמריקה, מי עזר להם הקרובים מהארץ. תמיד אנחנו היינו הולכים לקבל עזרה חומית מיהודי ארצות הברית לארץ. כל מי שצריך תרומות לישיבות או לאדם הפרטי, בדרך כלל אנחנו היינו מגייסים כספים בחוץ לארץ. אבל שיהיה הפוך, תהליך הפוך, שבארץ ישראל תומכים ביהודי חוץ לארץ, זה בעיניי חידוש גדול למה שכתוב פה. רשעתם מכל תומותיכם, עדיין אנחנו עוד נמצאים רחוק מכל זה שהקדוש ברוך הוא עוד לא יחזיר בתשובה את כל עם ישראל, אבל החזרה בתשובה הגדולה שעולם התורה כל כך התפתח בארץ ישראל, זה מבחינה מסוימת הנושא חשוב מאוד. רשעתם מכל תומותיכם וקראתי לדגן והבאתי אותו ולא אתן לכם רעה. הרבית את פרי העץ ותנועת השדה למען אשר לא תיקחו את חרפת רעב בגויים. מה יהיה בהמשך? זה ברוך השם כל הזמן יש חזרה בתשובה. וזכרתם את דרכיכם הרעים ומעלליכם אשר לא טובים ונקוטטתם לפניכם על עוונותיכם. תתחרטו על העוונות ועל תאוותיכם. לא למענכם אני עושה נאום השם אלוקים. יוודע לכם. בושו יקמו דרכם. פה עכשיו מדבר שאדם שחוטא, אז אנחנו אומרים, כל מי שעשה עבירה ומתבייש פה, מוכנים לעל עבודתם, זה מה שהוא אומר כאן. תתחרטו ותתביישו במה שעשית, שאדם ירגיש, בושו יקנוב דרכיכם בבית ישראל. כה אמר השם אלוקים, מיום תראי אתכם מכל עבודתכם, תהיה חזרה בתשובה בעזרת השם, אני מקווה שבו נזכה לראות את זה, שכל עבודתכם, שכל עם ישראל יהיה שומרי תורה ומצוות, וכולנו נחזור בתשובה. אז מה יהיה? ושחת את הערים ונבנו החרבות. והארץ הנשמה תהווה תחת אשר הייתה שממה לעיני כבוד. כמו שאמרנו, כשהתחיל הישיבות בארץ, הארץ משממה התחילה להיות גן עדן. ואמרו, וככה באים אליהם והולכים לשוקים, לשווקים, שמוכרים שם את הפירות והירקות של ארץ ישראל, הם התיירים ומצלמים, והארץ הנשמה תהווה תחת. אז מה כתוב? יום, עוד פעם חוזר על הדברים.
כי כה אמר השם אלוקים ביום תארי אתכם מכל עוונותיכם, ומשבתי את הערים ודמנו החרבות, בארץ הנשמה תאבד תחת אשר הייתה שממה לעיני כל עובר. ואמרו, ארץ על איזו הנשמה הייתה כגן עדן, וערים החרבות הנשמות הנרסות בצורות ישר. היום מנסים להרוס אותנו, יורים עליהם טילים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הנרסות בצורות ישר, נתן לנו את החץ, נתן לנו את כיפת ברזל, הנרסות בצורות ישר. יש גם גדר הפרדה, וידוע גם שישרו סודותיך, ואני השם נמתי הנרסות, נתתי הנשמה, אני השם כבר לא עשיתי. הקדוש ברוך הוא נותן לנו גם יכולת הגנה פנטסטית. רק אתמול קראתי ביתד, בעיתון יתד, שהיה ניסוי של מוצלח של מכשיר, של חץ. האמריקאים שבאו לצפות בניסוי הזה פעלו מההצלחות של עם ישראל. זה כתוב, זה באותו בחינה גם במלחמת, במלחמה שקראו לזה עמוד הענן, כיפת הברזל נרתעה הרבה מאוד ונתן כבוד גדול לארץ ישראל. הערים החרבות והנשמות והנרסות בצורות ישר. עוברים את הניסים המתרחשים כל הזמן, גם אתמול הקטע גראד שירו הפלסטינאים נפלה מסביב שטח פתוח. בדרך כלל יש ניסים שכבר הכל נופלים, וידוע גויים אשר ישארו סביבותיכם, כי אני השם בניתי הנרסות, נתתי הנשמה נשמה בניתי. לא אנחנו עשינו את זה, לא הציונות ולא אנחנו. הקדוש ברוך הוא בונה ירושלים השם, כל הזמן צריך לראות את הקדוש ברוך הוא בבנייה שנבנה את הארץ בסוף. בונה ירושלים השם, כי אני השם בניתי הנרסות, וגם כן אני תמיד רגיל לזה לספר איפה אנחנו רואים בני ירושלים השם. השלטון החילוני רצה לסגור על צפון ירושלים, שם נהיו השכונות החרדיות. רצו לסגור עליה, רצו לעשות את האצטדיון טדי שם, ובנו שכונה חילונית תאומות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לשבש ולהפר את עצתם. היה אדריכל שנתן תוכנית לשכונה מיוחדת במינה, זה כל כך מיוחד במינה שאף אחד לא רצה לגור שם. ולא היה להם ברירה, אלא מכרו את זה לכולל ורשה. הם שישווקו את זה לציבור החרדי שהם לא כל כך מקפידים, כאן כן זה היה זול, ולא מקפידים כל כך על נוחות, נפת להם המינימום. זה נהייתה שכונה, תרבות פולין, עם הבנייה המוזרה ביותר שם, כמו קברות של יהודים. וזה שינה את כל רמות, מיד התמלאה השכונה על ידי שיש שם הכל צורכי הדת, יש מקווה, בית הכנסת, יש חנויות למהדרין, אז התיישבו בסמוך לשכונות החילוניות, בסמוך עד שרמות למבצר של תורה היום. זה מה שאומר, כי אני השם בניתי הנרסות, נתתי הנשמה, אני השם דיברתי ועשיתי. גם משם אנחנו יכולים לראות את בני ירושלים השם. כה אמר השם אלוקים, עוד זאת תידרש לבית ישראל לעשות להם, הרבה אותם כצאן אדם, כצאן קודשים, כצאן ירושלים במועדיה. כן, תהיינה ערים החרבות מלאות צאן אדם וידעו כי אני השם. וברוך השם, אנחנו רואים את זה היום. ירושלים כבר בערך כמיליון בני אדם גרים פה. העיר הופכת להיות עיר גדולה, ממש, שאפשר לראות את זה בני ירושלים השם. אז מה שהוא אומר, וידוע גויים אשר ישרו שפתיכם. אני מקווה שגם אנחנו נדע, זה כל שכן. עם הגויים, הקדוש ברוך הוא מבטיח שגם הם ידעו ויתפעלו ממה שקרה כאן.
ידוע גם שלא זרקן יש שבתית בניתן לרסות לשעות אלה שמה. על אחת כמה שאנחנו צריכים לראות כאן את מודי ירושלים השם. אז זאת אומרת, הפרק הזה, אם אנחנו רוצים למצוא כאן את הנקודות המרכזיות, אני רוצה לסכם עוד פעם, בקיצור, את ארבעת הנקודות, שהם למעשה הנקודה החמישית המרכזית והחשובה ביותר, קידוש השם, לעומת חלילה חילול השם. כי הרי כל מה שלא ברא הקדוש ברוך הוא, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא, למה לא ברא אלא יכבדו, שנאמר כל הנקרא לשמי נקודי סוטי ורסיתי. זהו, נחזור ונראה כאן. זאת אומרת, ארץ ישראל השוממת, שהיו קוראים לזה אוכלת אדם, מתו פה בלי סוף בקדחת. וזה גם היה חסד אלוקי שארץ התרוקנה מתושבים זרים. מתו כאן, בהמונים, אי אפשר היה לגור כאן. היה מקומות מועטים מאוד מיושבים. אבל זה באמת הייתה הרגשה, כי הארץ הזאת יותר, איך אמר מרק טוויין או האחרים שבאו לכאן בתקופתו לפני מרם שנה, אמרו ארץ ישראל, ארץ לחלומות, לשירה ולחלומות, היא לא ארץ לגור פה. ארץ לשירה ולחלום, כמו מחושפת, ארץ שהייתה פוריה והיא שוממת. הקדוש ברוך הוא ריקן אותה על ידי המחלות, ואלה שבאו לכאן היהודים הראשונים סבלו גם הם. למה? כדי שבמסירות נפש נרכוש בחזרה את הזכויות שנדע מהי ארץ ישראל. אז נסכם בקיצור עוד הפעם ונאמר, שלושה דברים חדים פה, זה השממה שהופכת לגן עדן. הפזורה בארץ ישראל יש יותר מ-200 ארצות יהודים שהגיעו לארץ. כ-200 ארצות היהודים היו מפוזרים בהם, כמעט בכל מקום. בכל פנים, במקום שיש סיביליזציה מסוימת, היו יהודים. והם באו משם כמעט ארצות שלמות רוקנו מהיהודים. ממש ארצות שלמות רוקנו מיהודים. ואנחנו רואים את קיבוץ גלויות בצורה חדה מאוד. הדבר השלישי זה ההתקרבות לדת. מי שנולד בימינו לא יודע בכלל איך המצב היה גרוע מאוד בהתחלה. לפני המצב של ימינו, של עולם התורה, פרח וזה, מחזיר בתשובה את הציבור. תמיד ממליץ לאנשים, תסתכל באלבום המשפחתי, תסתכל על הדור הצעיר ובאלבום המשפחתי לראות איך הם נראים, כמה הם רחוקים מיהדות. שיראה, יסתכל עליהם. אני לא מצאתי בן אדם שחזר אליי ואמר, טעיתי. כולם כשהסתכלו באלבום המשפחתי הופתעו לראות כמה כבר הדור שלפנינו היה רחוק מיהדות, בלי זקנים, בלי כיסוי ראש, אנשים עם מלבוש לא צנוע, ודאי לא כיסוי ראש, הגברים בלי כיפה, ממש אי אפשר להכיר אם הם יהודים או לא יהודים, רוב האנשים המחויים בתמונות המשפחתיות לא ניכר עליהם כלום שהם יהודים. הם נראים כמו כל העמים מסביבו שהם היו בסביבה שלהם. היום אנחנו רואים יהודים עם תלבושת יהודית, יש להם זקן, יש להם פאות, זה בולט מאוד, ציציות בחוץ. הדברים האלה לא היו בילדותי. לא זקן, לא ציציות בחוץ. היה נדיר מאוד לראות יהודי עם זקן, או יהודי של ציציות, מנדחר שמי. כל זה בא עכשיו, מראה לנו שהקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו, וכל השלושה הדברים האלה מתקיימים. הדבר העיקרי מה שאני חושב שצריך
לשנן ולחזור, גם כן, כבודו של עם ישראל חוזר על ידי ההצלחות הגדולות של המדינה, או בכלל של היהודים בחוץ לארץ, גם כן. גם בחוץ לארץ היה פעם מאמר יפה מאוד כשהתחילה האנטישמיות, כמו שבארצות הברית, אחרי מלחמת יום כיפור, הערבים ניצלו את המלחמה והעלו את מחיר הדלק, זה מיד אנטישמיות. אז מישהו כתב שם מאמר שצמצם את האנטישמיות, כתב מאמר בשם כותרת כזאת, יהודים לך הביתה, אבל מי יחנך את הבנים שלי ומנע את המחנכים היהודיים, מי ירפא את החולה, את המחלות, מנע רופאים יהודים, רשימה של הצלחות יהודיות גם בארצות הברית. הוא סיים את המאמר שלו ואמר, יהודים לך הביתה, אבל אל תשכחו לעבור ליד הבית שלי, שתלכו הביתה. תיקחו אותי, תתמחה, אני לא אשאר פה. זה צמצם, כך קראתי, שזה צמצם מאוד את ההתפתחות האנטישמית. אז מבינו כמה תרומה של היהודים בארצות הברית גם כן. אבל הרבה יותר בולטת ההתפתחות של עם ישראל בארץ ישראל, וזה חשוב מאוד שנדע, זה מביא קידוש השם. צריך להודות לקדוש ברוך הוא גם על הדברים הגשמיים, לא רק על הדברים הרוחניים שזה עיקר, אלא גם על הדברים הגשמיים, כי הדברים הגשמיים עוזרים, מחזקים את ההתפתחות הרוחנית. זה מה שעוזר לנו, לעם ישראל, להיות סמל ודוגמה לבריאים. אבל באמת העיקר הוא שנעשה את רצון השם ונשמש שם ודוגמה בפעולותינו הרוחניות, שאנחנו נשמש מורים, לא רק מישיבות. אם מי שמצליח ללמד ישיבות את הגויים להאמין באלוקים זה דבר גדול, כי אותו זאת אומרת שאנחנו צריכים ללמד את הגויים שם את זה בנהר, וכתוב גם במדרש, אם לא תגידו אלוקותי לעומת העולם, אני קורא מכם, אבל דבר אחד שמוסכם על הכל, בדוגמה אישית, דוגמה כללית, להתנהג כראוי, זה הגויים יושפעו מאיתנו להכיר את הקדוש ברוך הוא, כמו בקוריאה שהתחילו ללמוד גמרא בגלל שהם רואים את ההצלחות שלנו, ובסין התחילו לכל קבוצות של כשר, הם רוצים להיות כמו חכמים, כמו היהודים, הם מבינים שאורח החיים שלנו הוא מי שנותן לנו את העליונות הזאת. כל אלה, שלושת הדברים האלה והדבר הרביעי שדיברנו, כבודו של עם ישראל, הם דברים חשובים מאוד, זה הפטרה של פרשת השבוע.